function that has a minimum value when x equals a 2. עכשיו, אנחנו יודעים שזה סימטרי, נכון? It's a quadratic equation, it's a parabola, נכון? אז היא תהיה בעצם סימטרית, מצד ימין ומצד שמאל. זאת אומרת, פה זה יהיה כשה-x יהיה שווה ל-0, ופה זה יהיה כשה-x, לא פתרנו אותה. פה זה יהיה כשה-x שווה ל-4, נכון? 4 ו-0, נכון? אז פה זה 2 ועוד 2, ופה זה 2 פחות 2, נכון? As far as the x's are concerned. Now, if f, אני כמעט בטוח שפתרנו את זה. f5 equals an fk. מה זה f5? f, תזכור ש-f זה fx, נכון? אז f5 זה בעצם אומר כש-x שלך שווה ל-5, נכון? Now, this is x equals of 4. הסרטוט שלנו לא טוב, אבל הוא בסדר, הוא לא מאוד מאוד נראה. f5 זה כאן, נכון? אני יכול למתוח קו, נכון? זה f5. עכשיו, f, זוכר מה אמרנו? f זה הגובה, נכון? נכון? f זה ה-y בעצם, זה הגובה. אז f5 equals 2, נכון? 1, 2, נכון? עכשיו, השאלה היא, f5 שווה ל-f מה? לאיזה f אחר? עכשיו, הגובה של 2 הוא גם קורה כאן, נכון? בסדר? אז כש-x שווה ל-5 יש גובה של 2, וכש-x שווה למינוס 1 גם כן יש גובה של 2. אז k שווה ל... כל הקטע זה פשוט להעביר קו מקביל כש-f שווה ל-2. כן. שאלה כזאת, אתם יכולים לשאול אותי רק אם יש לי שתי נקודות בעצם של אותו גובה. כן. שזה פרבולה? כן, כן, פרבולה. או שיש x בשלישית ואז זה כאילו ככה. גם x בשלישית היא די סימטרית, אבל היא קצת יותר מסובכת. פה יש לך סימטריה ופה יש לך סימטריה, אבל אני לא נתקלתי בכזה דבר עד עכשיו. טוב, הלאה. עמוד 40 שאלה 6, עמוד 42 שאלה 11. של מי זו? של מי? שלי. 42, 11. So 4/9 of c squared is equal to 24. 4 תשיעיות של, זוכר מה אמרנו? של זה כפול, נכון? כפול c בריבוע שווה ל-24. Now, what is 5/9 of c squared? הנה, זו הסיבה שרציתי באמת לפני כן שתדעו את מה שביקשתי מכם לדעת. עכשיו השאלה היא כמה זה 5 תשיעיות של c בריבוע, זה שווה למה? Now, if you try to solve it, you're going to be in a world of pain. Why? Because if you square root this, right, this is 2/3 of c equals a, wow, this is horrible. There isn't a square root of 24, right? What do? You do exactly what we've talked about today. How do you go from 4/9 to 5/9? Divide by 4. You divide by 4, multiply by 5. That's it. זו הסיבה שהתבקשתי ככה, בסדר? זהו. Basically, you want to get rid of the 4 and you want to introduce the 5, right? אז כדי להיפטר מ-4 היא מחלקת ב-4, וכדי שיהיה לה את ה-5 היא כופלת פי 5. זהו, ומכיוון שזו משוואה, אנחנו חייבים לעשות בדיוק את אותו הדבר, אז זה יוצא 30. אני לא הצלחתי את זה בצורה ככה זאתי. אתה יכול להסביר עוד פעם את הקטע הזה מההכפלה של ה... כן. אתה יודע שארבע תשיעיות של משהו שווה ל-24 ושואלים אותך על 5 תשיעיות. עכשיו תשמע לי שההבדל היחיד בין 4 תשיעיות ל-5 תשיעיות זה שה-4 הפך ל-5, נכון? נכון, אתה יכול להגיד לי או שאני מוסיף תשיעית, נכון? או אם אני מדבר על... זה בעצם את הצד הזה, הוספתי תשיעית לצד הזה. אפשרות אחרת זה גם להגיד, רגע, פי כמה אני כופר, נכון? מ-4 תשיעיות, מ-4 כדי להגיע ל-5, איך אתה מגיע מ-4 ל-5? חלק ב-5 ותכפול פי 4, נכון? אם אתה מחלק, סליחה, חלק ב-4, 4 לחלק ל-4 זה 1 פי 5. אז בעצם מה שאני רוצה להגיע אליו, אני שם אותו... בצד השני. כופר ומחלק בעצם. בדיוק, בדיוק. מה שאתה רוצה להיפטר ממנו, שים במכנה. מה שאתה רוצה להישאר אותו, איתו, שים במונה. בסדר? טוב. אז זה, אתם שמים לב שהדברים מתחילים לחזור על עצמם, בעצם לא לימדתם שום דבר חדש היום, אני חושב. חוץ מהגרף. חוץ מהגרף, בדיוק. שזה טוב. שזה אומר שאנחנו מתקרבים לסוף שלנו מבחינת, לסוף של הדברים החדשים. אוקיי, 13. Who's this? שלי ושאלה חשובה.
5a plus 6b equals a 13, 4a plus 5b equals a 9. This is the value of 7a plus 7b. Now, you have, if you were to add equals a 9, right? If you were to add both of these guys, you would get what? You would get 9 and 11. So it's not nice because you want 7a plus 7b. By the way, גם זה משהו שאמרתי היום, מה שאתה רוצה זה הרבה מאוד פעמים להוציא גורם משותף. הוצאת גורם משותף תעזור פעמים רבות לו לתרון, נכון? So either you get A separately and B separately, which you can do, but it's probably going to be ugly. That's the reason why they made it that way. Or you can get A and B, A plus B. So finding each of them separately is probably not... תחשוב על זה גם 5 כפול 1 ועוד 6 כפול 1, זה 11, זה לא 13, נכון? מספרים מכוערים. So instead of adding, remember what we said? We said that if there is addition among the variables, we need to do addition or subtraction among the equations. And vice versa, if there is multiplication or division among the variables, we'll do multiplication or division between the equations. Okay. Do this. Do minus. Because we have plus, here we need to do either plus or minus. But if you do a minus, you're left here with an A. And you're left here with a B. So that is a 4, right? That's it. So 7 times a 4 equals a 28. There has to be a trick to this, otherwise this question would not have been an SAT question. And they are counting on you trying to do it mathematically. מה זאת אומרת הפכת את זה? לא, אמרתי, היי, הצלחתי. יפה. בסדר? מה אתה לוקח מהשאלה הזו? נחדש את הטריק? אם יש לך פלוס או מינוס בין הענמים, תעשה פלוס או מינוס בין המשוואות. בסדר? לשמור על שקט בבקשה. טוב, שאלה מספר 17. של מי זו? גם שלך שי? The number of books read during summer vacation. Again, יש לי את הדבר המוזר הזה, אין לי מושג פה במה מדובר. פה יש מספר קיצוני, נכון? אז אני הולך להסתכל עליו, בסדר? מה זאת אומרת? Number of books read 2, number of students 6. So 6 students read 2 books each, I'm assuming, right? Got it? So the minute I put it within a verbal context, the question is going to be probably much easier. The table above shows the number of books 20 students read over their summer vacation. So if I were to add all of this, right, 4 plus 6 is a 10, 5 plus a 5 is a 10, 10 plus a 10 is a 20, right? So that's a 20. And the question is, what is the median number of books read by these students? Median, מה אמרנו לגבי median? סליחה? נכון. אבל בכלל, לגבי שאלות של median, תמיד צריך לסדר את זה, מהקטן לגדול, נכון? What is the median number of books read by these students? So, מהקטן לגדול. יש לנו 4, אגב, שמתם לב שסכמתי את זה לכדי 20, זה בעצם פתר את זה. למה? כי יש 4 סטודנטים של אחד, התשובה היא 2.5. בסדר? 3, לא? לא, התשובה היא 2.5, אני כמעט בטוח. למה? כי יש לנו 4 סטודנטים שקראו ספר אחד, נכון? So what do we have? We have 1, 1, 1, 1. אחר כך, יש 6 סטודנטים שקראו 2. שני ספרים. 2, 2, 2, 2, 2, 2. עכשיו, זה האיבר העשרה, נכון? העבר 11, דניאל, זה, יש לך 5 סטודנטים שקראו 3 ספרים. 3, 3, 3, 3, 3. זה העבר ה-11, נכון? עכשיו, אתם לא חייבים ללכת עד הסוף, נכון? מידיאן זה העבר האמצעי בגודלו, נכון? אז בעצם זה העבר שנמצא בין, ואם יש מספר זוגי של עברים, הוא נמצא בין העבר 10 לעבר 11. מה זה? 2 ועוד 3, לחלק ב-2, 2.5. בסדר? מידיאן, 3 של מידיאן, ואמרתי את זה כמה פעמים, לסדר את זה, מהקטן לגדול. זה עניין של הבנה של ה... כן, כן, כן. אבל באמת, לפעמים מספרים קצת מגעילים, ובעצם מה שמעניין אותך זה רק מה קורה באמצע של הסדרה. לא כל כך מעניין מה קורה פה, לא כל כך מעניין מה קורה שם. כן. עשית כאילו את המידיאן של ה-number of students והם ביקשו number of books. כן, אבל median number of books read by the students. This is the 10th student. This is the 11th student. מספר הספרים הממוצע לתלמיד, הממוצע,
מה זה היה? היה לך 4 כפול 1 ועוד 6 כפול 2 ועוד 5 כפול 3 ועוד 3 כפול 4 ועוד 2 כפול נניח היה לי פה מספר מדויק לחלק ל-20, נכון? אבל המדיאן זה בעצם לקחת את אותן השכיחויות ולמצוא, אוקיי, יש לי פה פעמיים, נכון? יש לי פה 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, נכון? התלמיד ה10 קרא 2 ספרים, התלמיד ה11 קרא 3 ספרים, אז התלמיד ה10.5 קרא 2.5 ספרים. טוב, הלאה. כן. אני מצטערת, אני צריכה ללכת. אוקיי, ביי. חבל שרציתי לעשות את זה. טוב, אז שבוע הבא... אני אזכיר לך. בסדר, שבוע הבא, אז בואו נתחיל עם זה, כי אני מנסה באמת שכולם יקבלו מענה על השאלות שלהם, ואם את צריכה ללכת, אז לא נורא. אז אני לא אעשה ריוויו כולל היום. טוב, יש לי שאלה, אחרי זה, מה אנחנו עושים? כי אנחנו כבר מסיימים את זה. אם אתה יכול... אוקיי, בסדר, אז יש לנו עוד מה לעשות. הלאה, עמוד 42, שאלה 17 פתרנו, שאלה 18. In a basketball game... אוקיי, הלאה, עמוד 344, שאלה 9. Sorry, Andy, could you solve that one? Sure. So, 42:18, please. If in one basketball game, Tamara made 50% of her shots, and in the next game she made 60% of her shots. Now, remember what we said. We said that in these questions, if we don't have any accurate numbers, we're going to plug in 100. Exactly. So what do? I look around and I see, oh no, in the 2 games she made 52. So obviously if it were 50% of 100 and 60% of 100, that would have been 50 and 60, and the average would have been a 55, not a 52. Got it? So I cannot plug in. This is one of these questions that where I cannot plug in just whatever it is that I want to plug, right? I need to plug in something that is going to, that the data are going to be applicable to. So, on 2 games, she made 52% of her shots altogether. Doesn't it remind you of something? It's a question that can be solved easily. It's a shame that I had to leave. זו שאלה שאפשר לפתור אותה בקלילות. לא מזכיר לך משהו? כן, שעושים 0.5 כפול x. לא? Think about it. We are mixing, right? A shots in the first game at a success rate of 50. B shots in the second game at a success rate of 60. And altogether we have a 52% success, right? That's it. Didn't we talk about, we talked about, דיברנו על שאלות של ממוצע משוקלל, נכון? ואמרתי לכם, היי, זה מתאים גם לתמיסות, בסדר? אותו דבר, זה כמו לומר, טוב, הרבבנו A ליטרים בריכוז של 50%, עם B ליטרים בריכוז של 60%. בסך הכל קיבלנו 52. מה זה אומר? מה היחס בין A לבין B? And by the way, I'm very happy that you asked this question. Because this question is very, very difficult mathematically, but it's very, very easy if you solve it this way. This is 2%, this is 8%, so this is a 2 to 8. If this is a 1 to 4, what's going to be the ratio between these two guys? 4 to 1, that's it. It takes a second. Sorry, go ahead. איך אתה מסמן זה בתשובות 4 לחלק ל-1? 4. אבל שאלו יחס. יחס זה 4, 4 זה יחס. 8 ל-2 זה 4. כן. בסדר? אגב, זאת שאלה קשה, זאת שאלה גם שהיא מופיעה במבחנים הרבה יותר קשים, אנשים נופלים על ימין ועל שמאל. בסדר? טוב? Remember that this we can use in order to solve questions that contain any kind of a scenario where you mix 2 groups that have different averages or different rates or different percents. If you want, I'll leave it for 20 more seconds on the whiteboard. זה לא, אם אני לא טועה, שאלו אותנו כמה זה A ל-B. עכשיו, את זוכרת שאמרנו שחלוקת הטווח תעשה על פי יחס הפוך ליחס הכמויות, נכון? וזה גם יותר הגיוני, דניאל, תחשבי שאם יש לך 52 ממוצע, זה אומר שהכמות הזו, 52 הרבה יותר קרוב ל-50, נכון? מאשר ל-60. זה אומר שהכמות הזו חייבת להיות גדולה יותר מהכמות הזו. ביי. How would you rate the resolution?
sorry? How would you write like the resolution or Resolution? from like? Oh, the pointer? Yeah. I would say that this method also works. This method also works whenever we need to do a weighted average between two different percents, not only two different averages. בסדר? You remember that method? You were here, right, when I taught this, right? So we mainly talked about what happens if you have, let's say, A players whose average, let's say A babies whose average length is 50 centimeters, and B babies whose average length is 60 centimeters, and let's say that the average baby at the nursery has a length of 52 centimeters, right? So if that were the case, you would have solved it immediately like this. So what's the difference? It doesn't matter. It's the same exact thing. וזה גם עובד ל-solutions. בסדר? So the resolution is that it also applies to solutions. Okay, moving on please, page 344, question 9. שיעור. Yep. 344, question number 9. Now, speaking of things we have not covered yet, this is borderline because this is going to be solved via plug it in. And you can learn something from that plug it in, and you can maybe regard it as a rule. I no longer teach it because the same rules of plug it in that we've talked about solve it. But if you want, I'll show you something here. So, A, B, and C are distinct digits and correctly work the additional problem above. What is the value of A plus B plus C? Now, first of all, you have something. Think about it. If you were to have 999 plus 999, that would have been something that is less than 2,000, right? That would have been 1998, right? Here's the rule. If you combine this to that, this has to be a 1. אם מחברים שני מספרים שקטנים מ-1000, נכון? אז זה חייב להיות משהו שקטן מ-2000, נכון? משהו שקטן מ-2000 חייב להתחיל ב-1. Got it? So A has to be a 1. A has to be a 1. So we have that 1 plus 9 equals an 11. Obviously that's impossible. There had to have been some kind of a carryover from the previous. רימיינדר של 2 צריך להיות. I'm sorry? רימיינדר של 1. A carryover, yeah, של 1, צודק. עכשיו, איך אני יכול לעשות את זה? למשל, I can say that, well, here's the deal with these questions, and this is again slightly difficult compared to the actual examination. What I would recommend is that just find something that works. בסדר? פשוט למצוא איזשהו תרחיש שעובד, כי לפעמים ייתכנו כל כך הרבה תרחישים שאנשים אומרים, אין שום סיכוי שאני אצליח לפתור את זה. מה שהם לא יודעים זה שהסכום של המספרים הוא אותו סכום. אפילו אם יש 5 תרחישים שונים, את מבינה? אז מה שאני הייתי עושה בשלב הזה, הייתי אומר, טוב, let's assume, first of all, we know that 1 plus 9 cannot be an 11, so there has to be a carryover, נכון? חייבת להיות הוספה מצד ימין. אז אם חייבת להיות הוספה, אז אני יכול להגיד למשל 3. 3 ועוד 7 זה 0, נכון? אם אני אומר כאן 3 ועוד 7 זה 0, סליחה, 3 ועוד 7 זה 0 ו1, נכון? הנקודה היא שאם זה 3 וזה 3, אז 1 ועוד 3 ועוד 3 זה 7, אבל... זה צריך להיות 17. סליחה? כאילו, שתי B צריך להיות 17. יפה, זה בדיוק כמו שניסיתי לומר. שאין משיכה, הלאה, שאין carry over. תחשבו, שנייה, אני כרגע אמרתי ש-B שווה ל-3. אז אם זה 33 פלוס 37, כמה זה 33 פלוס 37? 70. זה 70, נכון? אבל אז בעצם אין לי שום משיכה שמאלה, נכון? So it's not going to work, it's not good. Oh, so now I get a feeling, and you can only do that if you plug in. It's very, I think, this is a very, very difficult question. It's very, by the way, I've never seen swum, ever. So, אני קורא המון. אני לא יודע מה אני אצליח לראות לא, אבל פה באמת אתה רואה את ההבדל בין הדבר האמיתי למשהו שמנסה לחכות.
So what am I going to do? I'm going to plug in something because I have a very distinct feeling that b plus b has to be more than a 10, right? So b can be at least a 5, right? So let's plug in a 5 and see what happens. בכל הקטע הוא להציג משהו, למצוא תרחיש שעובד, בסדר? ובדרך כלל בשאלות האלה כל השאר מסתדר בפני עצמו. אז אם אני אומר שזה 5, כן? 5 ועוד 7 זה 2, אז זה יהיה שווה ל-1. 1 ועוד 5 ועוד 5. פה הבעיה שלי היא ש5 ועוד 5 ועוד 1 זה לא 7. אני רוצה שזה יהיה 17. אז אני צריך להעלות זה עוד יותר, וזה בסדר, אין בעיה לחשוב על זה, בסדר? אל תשכחו שאחרי שאתם מוסיפים לזה 1 זה יהיה 17. מסקנה בלי 1 זה יהיה 16, זאת אומרת שזה חייב להיות 8, חבל שלא חשבתי על זה לפני 1. 8 ועוד 7 זה 5, נכון? 5 ו-1. 1 ועוד 8 ועוד 8 זה 17, 7 ו-1. 2 ועוד 9 זה באמת 11. בקיצור, A is 1, B is 8, C is a 5. So together that's going to be a 14. The correct answer choice is C. Got it? שני דברים שאני לוקחת מכאן. קודם כל, אם את מדלגת שמאלה בתרגיל חיבור של שני מספרים, את יודעת, זה משהו שנהגתי ללמד פעם, אבל זה כל כך מתמחה, שזה בזבוז של זמן, נכון? אז זה שווה 1, זהו, אז הצבא בקיצור פותר את זה, זה 1. 2, למצוא את הכי שעובד. אלו שני העקרונות הכי טובים. למצוא את הכי שעובד, בדיוק, להציג. כן. זו הדרך היחידה, אני כתוב את זה בניחושים? כן. עדיף כבר לדלג על השאלה הזאת, לדעתי. זה לא שאלות כאלה במבחן שאני רק בניחושים אלך. כאילו, מה זה ניחושים? זו הצבא. כן, נכון, בדיוק. Again, remember, on this examination, about 95% of the questions are solved using math. About 70% of the questions are solved using plugging in. Only if you have this and that are you completely covered. This is one of those 5% questions that you cannot solve mathematically. It's just about plugging in numbers. So, בערך 1 מ-20 כזו. כן, רציתי להוסיף משהו? אמרתי שנראה לי כבר לדלג על השאלה הזאת, כי זה סתם time consuming. It is. So, 3, 4, 4, question number 9, we've solved that one. Yes, Rubik, what do we do now? יש את הנושא הזה של ההספקים הזהים. הספקים זהים. אז קודם כל ביקשו ממני לדבר על probability, combinations והספקים זהים. Identical rates. מה זה identical rates? עם ה-number of machines? כן. עכשיו, יש לך איזושהי שאלה לדוגמה? כי לי כן יש משהו שאני... לא, כי רק עכשיו כאילו עברתי מה עוברת וראיתי את זה. אבל חילקתי לנו דף של זה, אני אומר. כן, אז בוא שנייה, אני אנסה למצוא את זה.